נו. היי סבא, זה מאיה. אני רציתי להגיד לך יום הולדת שמח, 80. אני אוהבת אותך מאוד. אתה כל הזמן מצחיק אותי, ואתה עושה אותי שמח, ואני מתגעגעת אליך, ואני מקווה שהכל טוב. מה? אוהבת אותך. אמרתי אני אוהבת אותך. אמרת? כן. אוקיי, הוא בן 80. אני אמרתי את זה. אוקיי. אמא. טוב, ותראי אותו בקרוב, בקיץ? נכון. אוקיי. ביי. היי סבא, היי סבא, מזל טוב על 80. אני חושב שיש לך יום הולדת שמח. אנחנו מגעגעים עליך, ואמא קצת מבולבלת אבל היא אוהבת אותך, ואבא שלי קצת מבולבל אבל הוא גם אוהב אותך, ומאיה היא כל הזמן מצחיקה אבל היא גם אוהבת אותך. סבתא, מזל טוב. תסיק. היי סבא, מזל טוב על 80. אנחנו מאוד מגעגעים אליך, אנחנו אוהבים אותך. אמא קצת מבולבלת אבל היא גם אוהבת אותך, ומאיה ואבא גם אוהבים אותך. אנחנו מגעגעים אליכם, וכן, אני אוהב אותך.